קוניצ'יבה, כאן אירה צ'אן מיפן, והיום אנחנו נעשה משהו ספיישל. מה קורה פה? אתגר! מה אני חייב לאכול עכשיו ל-24 שעות? לא, אתגר בלי ידיים. בגלל זה שמתי את זה שיהיה לנו נקי, אתם לא רואים, יש פה ניילון. תעקבו אחרינו באינסטגרם, בטיק טוק, בדיסקורד. בדיסקורד יש שרת מיינקראפט, אז תרשמו לדיסקורד. תרשמו לערוץ, חבר'ה, תלחצו על הפעמון, אתם לא לוחצים על הפעמון, זה לא עלה לכם כסף, זה באמת באמת עוזר לנו. וגם יש לי אתר, irachan.com, תיכנסו, קישרים פה למטה. ובואו נתחיל בצ'אלנג', אתגר שלנו בלי ידיים. אתה מוכן לדבר הראשון? אוניגירי! אוכלים, פותחים אוניגירי בלי ידיים, בלי אצבעות מתק. מפה לפה אסור. יש לי פה צ'יקן. צ'יקן, יש לי פה פאטי טונה וגרין אוניונס, טונה ובצל ירוק. למה אתה יכול פשוט לפתוח ככה? אתה עושה אגרופים ואסור לך להשתמש באצבעות. זה לא כאילו 60 שניות, נכון? לא, לא, עד שמצליחים. חבל, כי ההוראות פה כל כך מדויקות לפתוח. וזה, מה זה? Japanese engineering. נכון, נכון. איך שזה הכל נשאר... הנדסה, זה, אתם רואים את האוניגירי? Oh God, שולחן קרוב. כן, ותגיבו בתגובות עוד אתגרים משוגעים שאתם רוצים שנעשה, כמו אתגר ה-60 שניות, או אתגר בלי ידיים. רואים, השתמשתי בלי ידיים, עשיתי פו. בוא נתחיל, 3, 4, ו... נכון, אני דביל על זה. What the hell? אני לא מצליח להפוך את שלי. הולך לי טוב! או-הו-הו! אני גברת. אני רוצה להעמיד אותו לפחות. הנה, ככה. רק שתדעו שזה ארוחת בוקר שלנו מתק. אני גם אוכל טובה ככה. אני לא אוכל את הזקן, אסור להזיז את הזקן מהפה. לא, מההתחלה. זה כבר עדיין לא השתנה כלום. בלי ידיים. אבל אתה מפריע. נכון, באמת? מי לקח בזה שם? אני או לא? חשבתי שאת כל כך ארוכה מלפתוח את זה, זכרתי את הזמן שלי. כולי רגוע, קח את הזמן. יכולתי לנצח. איך עשית את זה? זה מצחיק. טוב, בוא נאכל את זה. איך, בזבוז כסף. לא, מה הבעיה? אני חושב לך, זה היה לפתוח, פתחתי. תיקח לי את הפלסטיק. לא! אתה צמא? כן. בואו נשתה חלב תות. נראה, אוהבים את זה ביפן. אז אמרתי, יאללה, נקנה. כתוב פה, איצ'יגו של חברת מיג'י. אבל זה לא בדיוק תחרות, זה אם אנחנו מצליחים, נכון? נראה לי מהאוניגירי, הפכתי את זה תחרות, מי פותח את זה ראשון? 3, 4, בלי ידיים. טוב. איך עושים את זה עכשיו? Oh, no way. לא, לא מצליחה. אין לנו כסף לרופא שיניים, די. די כאב. תרמו לרופא שיניים. אני לא רוצה להמשיך ככה. טוב, מה נעשה? טוב, שיטה. טוב, שיטה. לא, לא, אתה... זה לא עבד. נראה לי שנגעתי, הבאתי את זה בחזרה. מה זה האלימות הזאת לבקבוקים? או. אני מעתיק ממני. הפסדת, ניצחתי. נשים את זה בכוס. או, לא. שופכים עכשיו את המילק סטרוברי שלנו פה. וואי, ממש כמעט קראתי את זה עם השיניים. זה קרב. אוקיי. אז שמת את הכל. יש. אני לא שם הכל. שים הכל. לא, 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 מספיק טוב לי. לא! צ'יטינג! אני יודעת מה אתה עושה. אני לא רוצה לשים הכל. הלך לאיבוד. אוקיי.
לא, יא רבה. שפחה לי טיפה על האף. שלוש, ארבע, ו... סיימתי. זה רק היה אמור לטעום? זה הכל? מי לוקח את השלוק הראשון? טוב, נו, תמשיך. אני מבטיחה בלי ידיים. זה לא כל... השתמשתי בלי ידיים. טעים, נכון? הבאתי מכאן קלמנטינות יפניות. אבל הפעם בלי מכות. האתגר, לקלף קלמנטינה בלי ידיים. בלי להרביץ לזה כמו מכות פטיש. יש שם מה שעובד לי. לא. אז תגידי לי, מאיפה בא הרעיון המוזר הזה עכשיו? ראיתי אנשים עושים ביוטיוב כל מיני אתגרים בלי ידיים, אז אמרתי בוא נעשה. היי. עכשיו תבינו, אני עשיתי את הטריקים של ה... יחסה. עשיתי את הטריקים של איך קוראים להם. אתם זוכרים? לא. כן, כי לא ראיתם את הסרטון שעשיתי. ולמדתי, אם אתה מגלגל אותו, תסתכלו, סיימתי. לא. ריח בשלוח של קלמנטינה. לא, תמיד הקלמנטינות יפניות פחות מסריחות. אני הצלחתי. זה פחות מסריח, אבל אם אתה מגלגל את זה על כל הגוף שלך... מה זה? איזה טעם זה? זה אומבושי. וזה? מנטייקו ומיונז פיצה. אוקיי, זה צ'יפס הכי אהוב עלינו ביפן, ויצא בטעם חדש, שאני יש פה מאחור את הצ'יפס התמונות. ופה מנטייקו עם גבינה. מנטייקו זה דגים כאלה. פיצ'י דגים. אוקיי, מה בא לך? לא משנה לי, לא משנה. אוקיי, קח את זה ואני את זה. מה עושים פה? מה עושים פה, כמו שעשינו עד עכשיו? פותחים את השקית, בלי ידיים. יאללה, אבל בלי מכות אתה צריך, אתה מרמה, תגוון קצת, תן טריקים. מישהו רוצה דבר כזה מוזר להזמין, לנסות, יש לנו חנות, שבקשו ונוסיף. ירצ'ן.com פה למטה, ותרשמו לערוץ חברים, תלחצו על הפעמון הרשמה לעוד אתגרים מזויים כאלה מיפן. אתם רוצים שנוסיף קופסה לחנות רק קופסת צ'יפסים? רק? מה, צ'יפסים כאלה? כל מיני? משוגעים. לא, תגיבו למטה אם בא לך. בוא נתחיל. אני לא רוצה להשתמש עם הפה. לא, אני יודע מה לך. לא! זה לא חייב להיות אחרות, נכון? אוי, זה חזק זה! זה לא עובד. אתה משתמש עם הידיים. תראה מה זה, איזה שקיות חזקות. איזה שקיות חזקות, מה זה? פיצצתי את השקית, פיצצתי את האוזניים שלי גם. וואי, איזה שירה יש לי באוזניים עכשיו, אני משפיע. רגע, אתה פיצצתי את שלי? לא, פיצצתי את זה, מה שזה, פא! והתפוצץ את צ'יפסים על כל הרצפה. טוב שאין לנו שובבק בבית. מי שרוצה לתרום לנו שובבק, יש קישור לתרומות. יש לנו שובבק, אני לא יודע על מה אני מדברת. שבור. שברתי אותו עם המים, אתה לא זוכר? שאבתי את המים. הפעם יש לי הפתעה. או, גרייט. טוב, תסגור עיניים. או, איבן גרייטר. אתה לפתוח? לא. טוב? רגע, הפתעה. God damn it. נכון, זה לא טעים. זה עוד עם קרם ספגטי כזה. גרייט. זה אשכה רעיון נהדר לבן אדם כמוני. אולי אני יכול פשוט למאוך אותו, והוא יצא כזה. למאוך ויצא. לא, זה לא עובד. לא, זה לא עובד לי. פשוט נחלח לי. לא משנה מה אני אעשה, אני הלך על הזקן שלי, הלך על הפנים, הלך עליי. או, אני בצרות. אז אם זה לא משנה, אז זהו. בסך, לא לקחת. ימתי. איזה אהוגה. אוי, טעי. אני יכולה להתחיל מדי. אני מורגה בלחה לי. נהנתם.
זה סטופר. דווקא הייתה עוגה מאוד טעימה. נראה לי עוד ביס. נו. זוזי. סוס. זוזי. תודה רבה שצפיתם, מקווה שנהנתם. נראה בסרטון הבא, הירשמו ותלחצו על הפעמון. ביי. נהנת? Yes.